טוב, אז נתחיל ככה. הנושא שלנו היום הוא רפלקס צלילה בצלילה חופשית. Okay? זהו אחד הנושאים היותר בסיסיים שצולל חופשי נאלץ, צריך לדעת עליהם. אוקיי, okay. אז בואו נגדיר, מה זה בעצם רפלקס צלילה? כשפנינו נוגעות במים, אבל לא בהכרח, אוקיי? Okay? מופעל לרפלקס צלילה. רפלקס צלילה קיים אצל כל היונקים, ואצל יונקים הימיים הוא יותר חזק ממה שיש לנו לבני אדם. רפלקס צלילה מכניס את הגוף שלנו למצב של חיסכון בחמצן, על מנת להעלות את כמות הזמן אותה ניתן לבלות מתחת לפני המים. השפעותו של רפלקס צלילה הן גדולות ככל שהמים קרים יותר. זאת אומרת, יש לנו ריספטורים פה מסביב לעיניים ועל הפנים, וכשהפנים שלנו מרגישים, אוקיי? כשהעצבים שלנו מרגישים את הפנים נכנסים לתוך המים, ההשפעה הזאת של הרפלקס היא גדולה יותר. וככל שהמים קרים יותר, ההשפעה הזאת הולכת וגדלה. עכשיו, קורים מספר תהליכים בגוף כשאנחנו מדברים על רפלקס צלילה חופשית. אבל קודם, אני אספר לכם בשנייה משהו. הייתה דעה לפני הרבה שנים, כשעוד צלילה חופשית היה ספורט שרק היה מתחיל ואנשים היו צוללים לא ממש עמוק, אז הייתה דעה שאם בן אדם יצלול לעומק 30 מטר או קצת יותר, בין 30 ל-40 מטר, אז ריאותיו יקרסו והוא ימות, אוקיי? אז קודם כל, כמו שכולנו יודעים, הדעה הזאת היא לא נכונה, היא הופרכה, ואז המדענים היו בעצם בפיגור. הם לא ידעו למה הבן אדם נשאר חי, למרות שכל הדברים היו מצביעים לנו על זה שבן אדם היה צריך למות, ברגע שהוא מעמיק יותר עמוק מ-30-40 מטר, אבל בעצם לא קרה לו כלום. אנשים נכנסו, צללו חופשי, יצאו ללא שום פגע או ללא שום פציעות. עכשיו, החלק, למה? זה בדיוק רפלקס צלילה חופשית ועל כל המאפיינים שלו. אני היום מדבר, אנשים יודעים מעט מאוד בדרך כלל על רפלקס צלילה, אבל יש הרבה מאוד דברים שמשתנים בגוף שלנו. אוקיי? יש, אני אחלק את ההתאקלמות של הגוף, או השינויים שחלים בגוף, או המאפיינים, לשישה נושאים שונים. אוקיי? אז בואו נתחיל. אז הנושא הראשון, שרוב האנשים, ככה מי שלמד בקורסים, יודע על הנושא הזה, זה נושא שמאפיין שנקרא ברדיקרדיה, אוקיי? ברדיקרדיה זאת האטה של קצב הלב. עכשיו, כשאני מתחיל את הצלילה שלי, קצב לב שלי, נגיד במנוחה, כמו אצל רוב אנשים, נגיד בין 70 ל-80, משהו כזה, אוקיי? תוך כדי צלילה, או תוך כדי עצירת נשימה והפעלתו של רפלקס צלילה, קצב הלב שלי הולך ונהיה נמוך יותר. עד כמה נמוך? זה תלוי עד כמה אני מאומן, אוקיי? המיומנות שלי והאימונים שלי וכמות הצלילות שאני מבצע משפיע על זה. זאת אומרת, עד כמה הרפלקס צלילה שלי חזק. אצל החבר'ה שמתחילים, הם רואים איזושהי ירידה מסוימת בקצב הלב. עכשיו, ככל שאתה מיומן יותר, הירידה הזאת גם מהירה יותר, חדה יותר, וגם מגיעה לקצב לב נמוך יותר. אני מדדתי והגעתי לקצבים אפילו מחוץ למים, כן? במים אף פעם לא מדדתי, אבל מחוץ למים, ככה שיהיה לכם מדד בערך על מה מדובר, הקצב לב שלי היה מתחיל מ-65, 70,
אוקיי? בהתחלה הוא היה עולה קצת, אחרי שעצירת נשימה מיד אחרי העצירה, הקצב עולה טיפה, ואז ככל שאני ממשיך את עצירת נשימה, קצב לב מתחיל לרדת ומגיע לקצבים ממש נמוכים. אני הגעתי לקצב משהו כמו 22-24 פעימות לדקה, אוקיי? אז זהו המאפיין הראשון שעוזר לנו בעצם. כל המאפיינים עוזרים לנו לשמור על המשאבים שלנו ועל האוויר ועל כמות החמצן בדם וברקמות, על מנת להאריך את עצירת נשימה. המאפיין השני באנגלית נקרא peripheral vasoconstriction, או יצרות כלי הדם הפריפריאליים, אוקיי? עכשיו, השם הבומבסטי הזה אומר משהו מאוד פשוט יחסית. נימי דם, אוקיי? העורקים, נימי דם שלנו מתכווצים בידיים, ברגליים, אוקיי? זה מה שנקרא peripherals, אוקיי? בכפות ידיים, בידיים עצמם, ברגליים, ועל ידי כך פחות דם זורם לאזורים האלה. עכשיו, לאן הולך כל הדם? אז כל הדם שהיה לנו בידיים וברגליים, הולך למרכז הגוף ולמוח, בעצם לאיברים החיוניים, אוקיי? אז תזכרו, המאפיין השני, אוקיי, נקרא יצרות של כלי ידיים, דם הפריפריאליים, או peripheral vasoconstriction. עכשיו, זה מתקשר בדיוק למאפיין השלישי. המאפיין השלישי נקרא blood shift, זאת אומרת, העתקת הדם, אוקיי? אז כמו שאמרנו, הדם הזה שעוזב את הידיים והרגליים, נוזל או מגיע למרכז הגוף ולמוח. עכשיו, חלק מהדם, מה שנקרא פלזמה דם, אוקיי? מגיע על מנת לשמור על הריאות שלנו מפני קריסה. זאת אומרת, ככל שאני מעמיק ולחץ הידרוסטטי של המים עולה, ונפח הריאות שלי הוא קטן, בגלל העלייה של לחץ הידרוסטטי, אוקיי? אם אנחנו ככה נעשה איזשהו חישוב מהיר, על פני המים יש אטמוספירה אחת, ונגיד ב-10 מטר עומק יש שני אטמוספירות, לא נגיד, במדויק יש ב-10 מטר שני אטמוספירות, אז בעומק של 10 מטר, הריאות שלנו מתכווצות לחצי מהנפח, אוקיי? ב-30 מטר או ב-20 מטר, 3 אטמוספירות, הריאות שלנו שליש, וכך הלאה. הריאות ממשיכות להתכווץ ככל שאנחנו מעמיקים. עכשיו, מה קורה? למה הריאות בעצם לא קורסות? אז את השטח הזה בין הצוואר לבין השרפת, אוקיי? נכנס לשם דם, או יותר נכון, הפלזמה של הדם, אוקיי? והפלזמה הדם הזאת שומרת על הריאות מפני קריסה, אוקיי? כמובן שחשוב גם שנהיה גמישים באזור הצלעות ובאזור השרפת, אבל זה משהו שמגיע או עם אימונים או עם העמקה עצמה, אוקיי? מי שככה מתאמן על עומקים, יודע על מה אני מדבר, אנחנו מרגישים בעצם את הלחצים המופעלים עליהם. אז זה הנושא ה-blood shift, אוקיי? וזה בעצם, הנושא הזה מסביר למה בסיפור שלי שסיפרתי לכם, האנשים האלה שצללו בזמנו ל-40-50 מטר, הריאות שלהם לא קרסו. המאפיין הנוסף נקרא the spleen effect, או אפקט שחרור של כדוריות דם אדומות לדם על פי התחול, כאילו, מי שמשחרר זה התחול. קורית התכווצות, אוקיי? בזמן, אין פה ממש הרבה מידע מדעי בנושא הזה, אבל כשאנחנו צוללים, בזמנים מסוימים, לא בדרך כלל לא בצלילה ראשונה, אלא בצלילות הבאות, אחרי צלילה ראשונה. התחול מתכווץ ומשחרר לזרימת הדם כדוריות דם אדומות. כדוריות דם אדומות האלה קושרות לעצמם חמצן או קשור אליהם קמצן נוסף, אוקיי? ועל ידי כך
גם האפקט הזה, המאפיין הזה, מאפשר לנו עצירת נשימה ארוכה יותר, מבלי שנגיע קרוב יותר לקצה היכולת שלנו. בעצם מאפשר לנו להאריך את עצירת הנשימה. בוא נראה אם שכחתי משהו להסביר. זה בנושא הזה. עכשיו יש עוד שני מאפיינים, אוקיי? המאפיין הנוסף שכולנו מכירים, כשאנחנו נמצאים במים, בא לנו להשתין. אנחנו משתינים הרבה מאוד, נכון? כל אחד מכיר את זה, ועוד כל הסיפורים האלה, כן משתין לחליפה, לא משתין לחליפה, אני תמיד צוחק, יש אנשים שמשתינים בחליפה, ויש אנשים פשוט שלא מודים. וזהו, הם משתינים, אבל לא מודים. הכל בסדר. אז קודם כל, אין שום בעיה אם להשתין בחליפה, אני ככה מעודד, תגובה טבעית של הגוף, אחר כך רק לשטוף את הדברים, את עצמנו ואת הדברים, מפני השתן. למה זה קורה? אוקיי? אז השתנת יתר הזאת, או מוגברת, השתנה מוגברת, קורית מכמה סיבות. הסיבה הראשונה זה לחץ הידרוסטטי של המים, אוקיי? הגוף שלנו נמצא במים, אנחנו צוללים, לחץ הידרוסטטי בעומק עולה, לוחץ על הגוף שלנו, ולוחץ כמובן על כל האיברים הפנימיים, אוקיי? כולל שלפוחית השתן שלנו, הוא לוחץ עליה, ולכן אנחנו משתינים יותר. היצרות של כלי דיים פריפריאליים גם גורמת, בגלל שיותר דם זורם לכיוון מרכז הגוף שלנו ואיברים, אוקיי? אז נוצר לחץ מוגבר מסביב לאיברים, אוקיי? וכמובן מסביב לשלפוחית השתן, וגורם לנו פעם נוספת להשתנת יתר. התקררות הגוף במים, אוקיי? בגלל האפקט של הבלאד שיפט, העתקת המים, אוקיי? העתקת, סליחה, הדם מהידיים והרגליים, אנחנו פתאום נהיה לנו קר יותר, מהר יותר. ובגלל שגם אנחנו צוללים גם בתקופות של חורף והכל, למרות החליפות שאנחנו משתמשים, עדיין אחרי זמן מסוים נהיה לנו קר יותר, וכמובן כשקר יותר אנחנו משתינים יותר. חשוב מאוד לזכור שאנחנו משתינים הרבה, אוקיי? סליחה על זה מה שקורה, יש האפקט הזה. עכשיו, למה זה גורם? זה גורם לזה שאנחנו מאבדים מים מהגוף, ולכן אנחנו זקוקים לשתייה מוגברת, אוקיי? אז כל מי שככה צולל, אני מעודד אתכם לשתות יותר, לקחת אתכם למצוף מים, וכמובן לשתות יותר, אפילו כשלא צמיעים, עדיין לצרוך מים ולשתות יותר. שחס וחלילה לא ככה נתייבש. נשאר לנו מאפיין אחד נוסף, שנקרא עייפות השרירים, או muscle fatigue. אוקיי? למה קורית עייפות שרירים מוגברת? בגלל אותו אפקט של blood shift, אוקיי? ויצרות של כלי דם הפריפריאליים, יש לנו פחות דם בידיים ורגליים. אבל אנחנו עובדים עם ידיים ורגליים, אוקיי? העבודה הזאת והזרימה הפחותה בעצם מפנים פחות פסולת מהדם. ולכן נוצרים יותר תוצרי לוואי. מה זה תוצרי לוואי? התוצרי הלוואי האלה זאת חומצת חלב. נוצרת לנו חומצת חלב, כולנו מכירים, אנחנו רוצים נגיד מהר, או אחרי ריצות ארוכות, או אחרי תרגילים כאלה או אחרים, אנחנו מרגישים את השרירים שלנו עייפים. זה קורה בגלל חומצת חלב. אז יש פחות פינוי של חומצת חלב, וחוץ מזה, כשאנחנו עוצרים את הנשימה, אז אנחנו עובדים בעצם, רוב העבודה שלנו היא עבודה אנאירובית. אוקיי? זאת אומרת, כמו בדומה לספרינטים, או, לא יודע, תרגילים בעצירת נשימה, או הליכת הפניה, או כל מיני דברים אחרים, אוקיי? בנוסף לזה,
יש עוד משהו, ככל שאנחנו צוללים ועוצרים נשימה ועושים את הצלילות שלנו, אז משתחררים יותר רדיקלים חופשיים בגוף שלנו. רדיקלים חופשיים גורמים גם לעייפות יתרה של השרירים והגוף, ולכן חשוב מיד אחרי צלילה גם לשתות הרבה מים, להחזיר מלחים, אוקיי? אז לאכול משהו, לאכול משהו מלוח, או להביא לחילופין כל מיני משקאות, כמו נגיד אני משתמש בגטורייד, אוקיי? שזה משקה שמחזיר מלחים, משקאות ספורט. וכמובן כשמגיעים הביתה, אז לאכול ארוחה מאוזנת וטובה, ולנוח, לתת לרדיקלים החופשיים ככה לעזוב את הגוף שלנו. טוב, אז זה בערך הנושא שרציתי להעביר לכם. כמובן שחשוב לזכור שכל המאפיינים האלה משפיעים על הגוף שלנו לטובה, מאפשרים לנו לעצור נשימה בצורה בטוחה יותר, לזמן ארוך יותר, ולהפחית את הסיכונים. אוקיי? ככל שאנחנו ככה נתרגל צלילה חופשית, עצירות נשימה וצלילה חופשית במים, כמובן בטוחה עם בן זוג, אז רפלקס צלילה יהפוך להיות חזק יותר אצלנו, ופשוט ייתן לנו עוד אוויר לנשימה, או כמו שלהגיד, צלילות ארוכות יותר ובטוחות יותר. עכשיו אני אספר קצת על עד כמה זה מגיע, אוקיי? הסיפורים אומרים שחבר'ה שהם ממש מיומנים, הרפלקס צלילה שלהם עד כדי כך חזק, שהם יכולים לשבת ליד המים ומיד לרצות להשתין, אוקיי? הם פשוט רואים את המים והרפלקס כבר מופעל, אוקיי? פשוט בא להם עכשיו להשתין מכל המאפיינים שמתחילים לקרות להם עוד לפני שהם נכנסו למים. אוקיי, אצלנו עדיין זה לא ככה, אבל מי שככה מתאמן ורוצה להגיע, אני חושב שזה אפשרי. זהו, זה בעצם הנושא. עכשיו אפשר לשאול שאלות. אני ככה אעשה אנמיוט. ואני אאפשר לכם לעשות אנמיוט לעצמכם, אז מי שרוצה לשאול שאלה מוזמן לעשות אנמיוט, לפתוח את המיקרופון שלו ולשאול שאלות. כן. אנחנו כשצוללים, אנחנו צוללים עם הכובע והמסכה על הפנים, יש מעט מאוד אור חשוף של הפנים. וזה בעצם הטריגר לרפלקס הצלילה, נכון? תראו, כן, זו שאלה מצוינת, קודם כל שלמה, שאלה מצוינת. כשאנחנו צוללים עם מסכה, אז חלק מהפנים שלנו כמובן מתחת למסכה, ולא מגיע לשם ממש מים, לא מגיעים משם ממש מים. אבל הריספטורים האלה, בעצם החיישנים, יש לנו אותם לא רק מסביב לעיניים, גם על הפנים, אולם בצורה פחות, יש שם פחות ריספטורים, אבל עדיין יש, אוקיי? אבל כן, כמו שאמרת, יש גם מתחת למסכה, ולכן נגיד חלק מהצלילות שאני עושה, כשאני רוצה להגיע נגיד למקסימום מסוימים, או לנצל את כל היכולות של הגוף שלי, או ללכת על פרסונל בסט, מה שנקרא, או צלילות מאתגרות, אז לרוב אני צולל בלי מסכה. זה קורה גם, גם אני עושה את זה גם בבריכה וגם בים. אוקיי? אני מרגיש את ההבדל בין שני הצורות בעצם, כשאני צולל עם מסכה או בלי מסכה. אני מרגיש את האפקט הזה יותר חזק בלי מסכה, כמובן. אלכס, אתה מוצא קשר בין הרפלקס השרפתי בעצם לרפלקס הצלילה? רגע, אתה יכול להגביר טיפה? אני שומע אותך קצת חלש.
אני שואל אם אתה מוצא קשר בין הרפלקס השרפתי, שמרגישים אותו ממש ב-10-15 מטר הראשונים, שהרצון פתאום של... אם אתה מוצא בקשר בין זה לבין רפלקס הצלילה, זאת אומרת שאם הרפלקטורים שגורמים להורדת הדופק ולקירור, הם גם אלה שבסופו של דבר גורמים לנו לרצות לנשום? כן, קודם כל כן, יש קשר, כמובן שיש קשר. כשאתה מתחיל, הרי עצירת נשימה שלנו היא בעצם, יש כמה חלקים בתוך עצירת נשימה. כשאנחנו מתחילים לעצור את הנשימה, אז אין ממש טריגרים ורצון לנשום, נכון? אנחנו פשוט רגיל, ואז מגיע הרגע שבו אנחנו מרגישים את הצורך לנשום. אצל חלק זה מגיע דרך הגרון, ואצל חלק זה מגיע, או אצל הרוב אפילו, על ידי התכווצויות של השרפת. ואז בעצם התפקיד שלנו בתור צוללים מנטלית, היא לקחת את הבלאד שיפט, להשתמש בו לצורך האיברים החיוניים, שזה בעצם ה... אתה לא יכול לקבוע מה אתה רוצה שיקרה, כן? זה משהו שקורה באופן אוטומטי, לא תלוי בך וברצון שלך. אבל זה העניין של האימון, בעצם האימון של יוגה ועצירות נשימה סטטיות. רגע, רגע, בוא לא נערבב את הכל לסלט, אני אענה לך ותגיד לי אם אתה... רגע, לא, הכנסת עכשיו יוגה למשוואה, רגע, רגע, רגע. אז בוא קודם אני אענה על השאלה, ואם יש לך עוד שאלה בעקבות זה... שלושה מנעולים שאם אתה יודע לאמן אותם, אז אפילו בהליכה ואפילו בישיבה אתה יכול לעשות את זה? לא, אני פה לא מסכים, חכה רגע, אני אגיד מה הקשר. אוקיי? כשמגיע לנו הטריגר, שמגיע לנו רצון לנשום, אוקיי? זה אומר שהגוף הגיע לרמה מסוימת, של חמצן. רמת החמצן מתחילה לאט לאט לרדת, ואנחנו מרגישים את הרצון לנשום בגלל שרמת פחמן דו-חמצני בדם וברקמות עולה. אוקיי? ההתכווצויות שרפת זה בעצם הפקודה של הגוף שלנו שמנסה לגרום לך לנשום. הקשר בין זה לרפלקס צלילה הוא קשר באמת שהוא קיים, קשר ישיר. אם אתה תסתכל, תעצור נשימה ותלבש על האצבע, אוקיי, את המכשיר הזה שמראה לך את הדופק, ברגע שההתכווצויות שלך יתחילו, אתה פתאום תראה שהירידה של הדופק היא מהירה יותר. זאת אומרת, בזמן הזה רפלקס צלילה נכנס בצורה חזקה יותר, בגלל שהגוף שלך הבין שאתה עוצר נשימה, ושאתה זקוק, אוקיי? אתה זקוק לזה בצורה מוגברת, אוקיי? ולכן יש קשר בין הרצון שלנו לנשום לבין איך שהדופק שלנו או הרפלקס צלילה שלנו מתנהג. עכשיו, אני בכוונה לא מקשר את זה לדברים שקשורים ליוגה, או לדברים שקשורים לדברים אחרים. אני מדבר על המבנה האנטומי שלנו, ועל הקשר בין המנטליות של הצולל לבין הגוף. כי אם אנחנו מרגילים את עצמנו להתנהג בצורה מסוימת, אז גם אחר כך אותם אפקטים, אותם בעצם מה שרגלנו את עצמנו ביבשה, הם בהכרח יהיו חייבים לעבוד בתוך המים. זה נכון, במים הם יעבדו עוד יותר מהר, עוד יותר בצורה... אצל כמה טובים, כמה מורים טובים, ושמתי לב שכולם על אותו סבב, וזה באמת ככה, כי אם הם מקדים את זה אך ורק לעניין של סגירת שלושת המנעולים, ולקשר את זה ביום-יום שלך, גם אם אין לך בריכה, וגם אם אין לך מים, אתה יכול לעשות עבודה שיכולה להביא להישגים, חבל על הזמן. כולם אומרים את זה, תראה, אין כולם, אני לא אומר את זה, אני לא אומר את זה, אז זה כבר לא כולם. אני אגיד לך משהו, ככה, יש צוללים מתחלקים לכמה סוגים, אוקיי? יש כמה... זה כמו לעלות דופק לרמה של דופק מהיר מהיר ולהגיע אחר כך להורדת דופק הכי נמוכה. אפשר, זה... אני מנסה לחשוב איך זה, הרכבת זה נקרא, הדבר הזה? איך זה נקרא? הרכבת?
לא יודע על מה אתה מדבר. תן לי רגע להתייחס ליוגה, אברהם. אברהם, תן לי להתייחס ליוגה. אז ככה, יש כמה סוגים של ספורטאים, אוקיי? בוא ניקח את ספורטאי הצמרת. חלקם הגיעו להישגים מאוד משמעותיים בצלילה חופשית דרך יוגה, וחלק אחר הגיעו שלא היה להם שום קשר ליוגה, שיום אחד בחיים שלהם לא עשו יוגה. בסדר? ולכן אפשר להגיע לאותם הישגים, להישגים מאוד משמעותיים בצלילה חופשית, גם מי שיוגה זה לא הקאפ אופטי שלו. אני לא עכשיו נותן דגש על היוגה, היוגה זה רק שם. אני אומר הקשר בין המנטליות לבין בין המנטליות של הצולל לבין הדברים הפנימיים שלו. הרי הצולל מכיר את עצמו עם הצלעות שלו נדחסות ב-15 מטר. כן, אני... ברור. הרגשה הפנימית היא חשובה ביותר, לגמרי. מי שאוהב את זה הוא כבר חפץ, הוא רוצה להמשיך, אז הוא מרגיש את ההרגשה, הוא לא יתעלם מהגוף שלו ואת הצורך לקשר בין שני הדברים. ברור. זה מה שאני רציתי למקד. לא, אתה צודק. כל אחד קודם כל צריך להקשיב לגוף שלו. אפשר לעשות מיליון ואחד שיקונג, אפשר לעשות מיליון ואחד אלף שיטות, שיכול להיות גם ריברסינג, שיכול אחר כך לגרום לנו לנשימות, איך זה נקרא? אחרי שעולים, נשימות רגיעה, יותר בקלות. התאוששות, נשימות התאוששות. נשימות התאוששות. לא יודע, אני היום גם, ממה שלמדתי בעולם הצלילה החופשית, ואני, מה זה רושן, אני כתבתי כמה דברים קטנים, שאני חושב שבסופו של דבר זה יועיל לי, ואולי גם להחליט. מצוין. אני מקווה מאוד שהשכלתי. מצוין. חבר'ה, עוד שאלות? יש לנו עוד 5-6 דקות לפני שככה זום יפזר אותנו. למים. מיד אחרי שיתנו לנו את האישור, אנחנו רצים, אני רץ ככה כמו שאני, עם הבגדים עם הזה, מכניס את הראש מתחת למים ולא יוצא. באכזיב לא הייתי שם בראש הבנקרות, ואני אבוא לשם לעשה חופשיות ואחר כך מחלים. בכיף, רק בצורה בטוחה, עם בן זוג כמובן. זה הספירים של מי לקחתי, של הבאדי שלך. של... על כימי של... את השם שלו. נו, מה... אחד מהבאדי של... אני יודע על מי אתה מדבר. של אלעד. כן. אחלה. טוב, חבר'ה, היה כיף מאוד. תחזיקו מעמד, שמרו על עצמכם, וניפגש במים. בטח, תודה, אלכס. ביי, להתראות. ביי, תזמין, ביי.